Career and Work, הפודקאסט שמדבר על חיים ועל קריירה, עם רועי משה עמנואל מדרושים עבודות ואורנה ומאיה מקרייר אנד מור. אז פרק ראשון של הפודקאסט שלנו, מדברים עבודה, זה בינתיים השם הזמני, יכול להיות שעוד נשנה אותו תוך כדי. איתי פה נמצאת אורנה שקלים, חברתי היקרה. אורנה ואני מכירים כבר כמה שנים טובות, דרך קבוצת דרושים עבודות, עושים המון שיתופי פעולה ביחד, וככה הגיע הזמן לשים את זה גם על המסך. הפודקאסט הולך להיות בו עיקרו סביב עולם העבודה, אנחנו נדבר פה משני ההיבטים, גם מהצד של המגייסים, גם מהצד של המועמדים. ניתן גם על עצמי מדי פעם ככה על עולם הקבוצות, הפרסום, ככה טיפים וכו'. זהו, פודקאסט ראשון, שלנו בהצלחה. אורנה, מה העניינים? איזה כיף, האמת היא שזה ממש מרגש, וזה, אתה יודע, זה בער לי ככה בראש לצאת עם פודקאסט כזה, מתוך אג'נדה אמיתית, לעשות כיף וטוב לכל מי שבדרך לקריירה שלו, לכל מי ככה שהולך לצמוח, בין אם זה תפקיד חדש, בין אם הוא בצומת דרכים, בין אם הוא הולך לקפוץ מדרגה. אני חושבת שכולם צריכים ללכת עם חיוך על הפנים כשהם בדרך למקום הזה, לחזור הביתה כשהם מחויכים, וגם אם הם עובדים קשה, לדעת שהם צולחים אתגרים ולא מתענים שם. אז כיף גדול להיות, ואני חושבת שזה שילוב מדהים. זהו, קצת עליי ככה, אני אספר ככה על Career and More, שזה בעצם גם כן שותפות שקמה באופן, אני חושבת שכל הדברים שקרו כאן הם קרו כזה במקרה, והם קרו בצורה באמת מדהימה, ודברים נפלאים קורים כשלא חושבים יותר מדי. Career and More היא שותפות שלי ושל מאיה אקרמן סבג, אז אני מאמנת לקריירה, ואני בכלל באה מעולם המחירות והפיתוח העסקי, ובקורונה שאז אנחנו בעצם הכרנו, אתה ואני, חיפשתי את עצמי בעולם העבודה, ומצאתי את עצמי עוזרת לאנשים ככה לדייק את עצמם, לכתוב קורות חיים, לחשוב מה הם רוצים לעשות כשהם יהיו גדולים, ופתאום זה התפתח ממש להגשמה עצמית כזאת. אני חושבת שכמו אצלך, זה בערך כמו הסיפור אצלך. ואת מאיה הכרתי דרך קבוצה שהקמתי, דרך קהילה שנקראת בדרך לקריירה חדשה. מאיה הייתה לקוחה שלי בעצם, התחברתי ממש לאנרגיה שלה, התחברתי לדרך חשיבה שלה, ומכאן אמרנו שזה חיבור מדהים, לתת את השילוב הזה שלה מהמקום של יועצת ארגונית ו-HRית שמבינה ארגונים, ומהמקום שלי של פיתוח מנהלים, של בן אדם ככה שלוקח את האנשים ל-next step שלהם, ל-level הבא שלהם, וזה ממש חיבור מדהים. ואתה יודע, כמו כל חיבור מדהים, אז גם אליך התחברתי מתוך הקבוצה המדהימה שלך, וזה לא היה רק כדי להעלות מודעות דרושים, אני גיליתי בן אדם שהוא זהב, ותכלס נהיינו חברים, שזה הכי כיף. נכון. האמת, לקחת את מה שרציתי להגיד, שזה בעצם בדיוק כמו החיבור שלך עם מאיה, גם היה החיבור בינינו בסוף. הגענו באמת מתוך איזשהו, בבית עולם העבודה, הרצון הזה לעשות איזשהו שיתוף פעולה, איזשהו חיבור, ולעבוד יחד. ובאמת כמו שאמרת. לקח כמה בורקסים, לקח כמה בירות, אבל זה קורה. זה הכיף. בסופו של יום באנו נטו בהתחלה לעבודה, בסוף עצמנו לעצמנו גם יושבים ככה לארוחת צהריים, אפילו עשינו איזה ביר הערב פעמיים, וככה באמת כמו שאת אומרת, זה נהייתה חברות, ואני חושב שהדבר שהכי כיף לי בתוך הסיטואציה הזאת, זה באמת בסוף לעשות פודקאסט עם אנשים שהם גם יכולים להיות חברים שלי, זה תמיד מבחינתי מועיל, הופך את כל העניין להרבה יותר קליל, כי אנחנו בסוף ככה יודעים ומבינים כבר אחד את השנייה. וגם מילה על מאיה, גם את מאיה הכרתי דרכך, ובאמת אני עומד מאחורי הדברים שאמרת אליי, באמת ככה אחלה בחורה, אחלה אנרגיות ווייב טוב. מה אנחנו הולכים בעצם לעשות כאן? זה בעצם הפתיחה שלנו לפודקאסט שאנחנו שואפים שיהיה
שבועי או משהו בסגנון, שיהיה כמובן מוצלח, שייתן כלים, אבל בואי קצת נפרט מה בעצם אנחנו בתכנון מהצד שלך, ואז אספר מהצד שלי. בטח, אני באמת חושבת שקודם כל אנחנו הולכים לעשות טוב. נראה לי שזה מוטו גם שלך וגם שלי לחיים. נכון. כן, אז אני בעד פודקאסט שבועי, אם יהיה ביקוש יותר, אנחנו נעשה יותר. אם יש לכם רעיונות לשמות, גם כן לכו על זה. מה, דבר עליי. מדברים עבודה זה הכי גנרי שיש, אבל בסדר, לאט לאט אנחנו... אבל הכי קולע ותכליתי, תכלס. כן, בסוף גם אני חושב על זה, השם של הקבוצה שלי דרושים עבודות, סליחה, השם של הקבוצה דרושים עבודות, הוא בעצם בא ונתן את הדבר הכי גנרי שיש, אולי התחלנו מדרושים עבודות מפה לאוזן, המטרה הייתה כאילו הכל בין חברים, אבל האינטרנט, פייסבוק פוצץ לנו את הקבוצה בקטע טוב, אבל כן, זה בסוף יש איזשהו עניין לבוא ולקלוע לתכלס. הרבה פעמים אנחנו מחפשים שמות מפוצצים, אם יש דבר אחד שאני ממש יכול לשרוף עליו שעות במהלך החיים שלי כיזם, זה על שמות, במיוחד שמות למערכות, לאתרים, אני יכול לשרוף על זה שעות סתם, בסוף השמות הכי פשוטים הם הכי תופסים לדעתי. אז ככה בגדול, כל הרעיון כאן מבחינתנו הוא באמת להוביל איזשהו פודקאסט ראשוני שיציג את כל השיתוף פעולה שאנחנו רוצים לעשות בינינו, קדימה. התחלנו ככה כרעיון, לדבר על עולם שלם של נטוורקינג, מפגשים, פיזיים, וירטואליים, גם הרמנו כבר איזשהו אירוע ראשון, ובעצם באירועים האלה אנחנו ננהל שיח באמת משני כובעים, לא בהכרח שנינו תמיד נהיה בחלוקה הזאת, אבל אני הולך בעיקר לדבר דווקא על הצד של המעסיקים, איך לעשות את זה נכון בתוך כל מה שקשור לעולמות הרשתות חברתיות, פייסבוק בעיקר, אבל לא רק, מאוד הקשו את הדרך לפרסם ולהפיץ משרות. מהצד שלך, את כנראה תדבר קצת יותר על קריירה מהצד של המועמד. כן, לגמרי, זה עולם ומלואו, כל תהליך מציאת העבודה, בטח בעולם של היום, שבו זה כבר לא רק לשלוח קורות חיים ולחכות שמשהו יקרה, אלא אנחנו צריכים להיות סופר פרודוקטיביים, להיות כל הזמן בעשייה, להיות כל הזמן בתנועה, להכיר כמה שיותר אנשים, והמילה נטוורקינג, לתת לה באמת את הפרשנות הנכונה, ולא רק לחשוב שנטוורקינג זה עוד חבר אחד בפייסבוק או בלינקדין, כי זה ממש לא זה. נטוורקינג זה הרבה יותר מה שקרה ביני לבינך, מפגש דרך פנייה יזומה, ומשם יצירת קשר ושיח והיכרות, כי בוא, ביני לבינך, כמה חברים יש לך בפייסבוק, כמה חברים יש לי בלינקדין, זה כמויות מטורפות, אני בטח לא מכירה את כולם, אז הקשר צריך להתבשל למשהו ממשי, אבל לא רק זה, באמת כל עולם העבודה הוא עולם מאוד מורכב, וצריך לדעת לבנות אותו נכון, בתוך עולם מאוד תחרותי, וזה לא רק מישהו הכי טוב הוא זה שמקבל את מקום העבודה, זה מי שבעיקר בתנועה. אני מסכים איתך, אני חושב שבאירוע שעשינו לפני בערך שבוע, 10 ימים יחד עם מאיה, אחד הדברים הראשונים שאני דיברתי עליהם דווקא זה העניין הזה של היוזמה וחיפוש עבודה. הרבה פעמים אנחנו, בוודאי אלה שמאיתנו שעוד היו בדור שלפני הרשתות חברתיות, יש לנו את הרגל הזה של לשלוח קורות חיים ולצפות למשיח, וזה לא המקרה שבו צריך לעבוד. אחד הדברים שמאוד שמתי לב אליהם, אני כבר 15 שנים פלוס מנהל דרושים עבודות, זה שברגע שעובד מגיב למשרה שלה הוא שלח עבודה, מגיב למגייסת, כותב ככה כמה מילים בתוך הקבוצה בנוסף, הסיכויי התקבלות, סיכויי קבלה לעבודה הם מה שנקרא הרבה יותר גבוהים, זה בעצם שם למגייס מול הפנים, הרבה פעמים את הבן אדם בפן נוסף, וזה גם מוביל לזה שבאמת צריך לזכור, במיוחד בפייסבוק, אבל לא רק, שאנחנו, אם אנחנו במהלך של חיפוש עבודה, אז לדעת קצת לסדר את הפרופיל שלנו, ככה שהוא יותר יציג את החיפוש, הוא יותר יציג את התוכן שאנחנו רוצים על בסיסו למצוא עבודה. זה נותן יתרון משמעותי
בסוף למחפש העבודה להגיע לאנשים הנכונים. הדבר הכי באמת שאני מדגיש אותו המון פעמים זה להגיב, תגיב על הפוסט שממנו הגעת, כי ברגע שמגיבים, מה שקורה בעצם מגייסת, הוא פתאום רואה פרצוף, הוא פתאום רואה פרופיל, ואז פתאום הוא רץ לחפש, בהרבה מקרים, כמובן ששום דבר הוא לא תמידי, אבל הוא ירוץ לחפש את הקורות חיים שלך ולקרוא אותם. וזה דברים שאנחנו ככה, באמת אני רוצה שנדגיש אותם כאן במהלך הפודקאסט. יש לך עוד דברים שככה חשוב להוסיף? כן, לא רק זה, זה באמת, כמו שאמרנו קודם, כל תהליך מציאת העבודה זה עולם שלם, ואנחנו קודם כל צריכים לתפוס כתפיסת עולם, א', שאנחנו מפסיקים להיות ביישנים, שאנחנו לא מפחדים להפעיל כל מיני אנשים שכביכול לפעמים לא נעים לנו כל כך להפעיל אותם, וגם לזכור שאומנם אנחנו מפעילים אנשים, אבל אף אחד לא עובד בשבילנו, אלא אנחנו אלה שצריכים להניע לפעולה. ואת הדברים האלה אנחנו נלמד תוך כדי תנועה, ואנחנו גם נארח כאן הרבה מאוד אנשים מעניינים שיוכלו לתת כלים מקסימים וטובים ופרקטיים, כדי שהתהליך, מעבר לזה שהוא יהיה נכון, הוא גם יהיה מהנה. אני באופן אישי מאוד נהניתי מתהליכי חיפוש העבודה שלי, או מציאת העבודה ליתר דיוק, כי מעבר למטרה ששמתי לעצמי, ולא שכחתי לאן אני רוצה להגיע, גם כל הזמן לקחתי לעצמי את החשיבה של אני לא יודעת מה הולך לקרות, וכאילו את הדברים הסטנדרטיים והרגילים של ללכת לחפש את מה שאני מכירה בשוטף, את זה אני כבר יודעת, אבל אם אני אפתח את הראש שלי גם למקומות אחרים, דברים אחרים ומעניינים יכולים לקרות. ככה גם יצאתי לעצמאות שלא במתכוון, ככה גם הכרתי הרבה יותר אנשים, נפתח לי הראש לעולמות מטורפים שלא חשבתי בכלל שאני אגיע אליהם. אז זה ליהנות מהדרך, ליהנות מהתהליך הזה, לא לבוא רק באיזושהי גישה, כמה זמן זה הולך לקחת לי, ואיזה באסה עכשיו, והשוק גרוע, ואיך אנחנו מתמודדים במצב של מלחמה, ואיך מתמודדים במצב של אבטלה, ויש תמיד, אתה יודע, אני בת 50, ואני חושבת שמהיום שיצאתי להעביר התעסוקה, היה איזשהו בלטם שהפריע כביכול. פעם היה מיתון, ופעם היה אבטלה מוגברת, ופעם הייתה בועת הייטק שהתפוצצה. באמת, כמות הסיבות והנסיבות שיכולות להיות הן באמת פסיכיות. הלכתי תמיד לחברת מטרה, עם הידיעה הזאת שאני טובה בתחום שלי, ושלאנשים טובים יש תמיד את המקום. וזה משהו שחשוב תמיד לזכור. אז באמת פה, משהו ששנינו שותפים בו גם, זה באמת ששנינו בסוף יצאנו לעצמו דווקא מתוך חיפוש עבודה. שזה מעניין, וגם אני חושב ששווה יהיה להזכיר את זה כאן מדי פעם. אם כי אנחנו מכוונים בסוף לעולם של שכירים וכו', אבל גם לתת לאנשים את הכלים להרגיש שאפשר לפעמים גם להחליט לצאת לדרך עצמאית, זה גם בסדר. אני מצטרף אלייך בעצם לעניין הזה של כל הפחדים למיניהם לאורך הדרך. אני את הקבוצה הקמתי ב-2009, שהיה המשבר הכלכלי הגדול, בעיקר בארצות הברית וכו', וככה זה היה נורא מפחיד, מי ייקח אותי עכשיו לעבוד, הכל פה בחוסר ודאות. תכלס לא לקחו אותי בסוף לעבוד, הפכתי להיות עצמאי לימים, אבל עדיין זה בעיניי לא אומר כלום, כי חברות תמיד צריכות להעסיק, תמיד יש צורך בעובדים, גם בתקופות הכי קשות, הכי מאתגרות, המשק עובד. אני אגיד לך משהו יותר מזה, זה לא עניין רק שתמיד חברות צריכות עובדים, לפעמים כשאתה מגיע עם איזושהי אמונה בעצמך, על משהו שאתה ממש ממש טוב בו, ואתה מציע את המוצר שלך, אתה מציע את עצמך במקום הזה, גם אם לא בהכרח חשבו על הפונקציה הזאת, אבל אתה עונה על צורך או על איזשהו כאב, ייקחו אותך. אז זה בדיוק מתוך המקום הזה של ליזום וליצור את הקשרים, ולהראות למה כדאי לקחת אותך, ואיך אתה יכול לתת מענה על דברים שלא בהכרח חשבו עליהם. אחד ממקומות העבודה שלי כשכירה, שלא כל כך חשבו לגייס, לא כל כך חשבו לגייס אותי כפונקציה.
באתי והראיתי באיזה נקודות הם עדיין לא נוגעים ושאני כן יודעת לגעת בהם ואיך זה יכול לצמוח ולפרוח. ועבדנו שם יחד פרק זמן יפה ועשינו פרויקטים מדהימים ביחד. אז גם זאת נקודה להסתכלות. עכשיו באמת שאלה שאם אנחנו כבר פה אולי היינו צריכים לפתוח איתה, אבל אנחנו כבר כאן, באמת באיזה עולמות את היום מגייסת אליהם בעיקר? מה, נגיד האנשים שיראו אותך כאן וירצו לפנות אלייך לגבי משרות וכולי, מה יהיה בעיקר התחומים שיעניינו אותך? הפורטה שלנו באמת בעולמות של גיוס למטה, למשרות בחירות. יחד עם זאת, בגלל שאני באה מהעולם הזה, אז זה משהו שאני מאוד מתחברת אליו, כל עולם המחירות. מאיה היא באה מכל עולם, לא נדל"ן, אלא מתחום ההנדסה. אז יצא שגם גייסנו המון משרות לעולמות הנדל"ן באופן מאוד רוחבי, כלומר החל מפקידת קבלה ועד לסמנכ"לים בתחום הפרויקטים והתפעול וההנדסה. אני בעיקר אוהבת לגייס אנשים טובים ואני אוהבת לעבוד עם חברות טובות, שזה מבחינתי משהו שהוא must. חברות שיותר מדי משחקות עם העובדים ואין להם איזושהי סגירה כזאת יד הסוף שמתייחסים לאנשים כאל אוקיי, תביאו לי המון קורות חיים, העיקר שיהיה לי במאגר, אני פחות נוגעת בהם. חשוב לי שגם המעסיק וגם המועמד יבינו שיש כאן תהליך שהוא ווין ווין, אז הנגיעה באנשים היא בעיקר חשובה לי, אבל אם אני מסכמת את זה, אז משרות מטה, משרות בחירות, עולם הנדל"ן שאנחנו מאוד יודעות לגעת בו, אבל גם כל מה שקשור לכספים, שיווק, מחירות, זה דברים שאנחנו יודעות לקחת אותם יפה מאוד. האמת היא שככה תוך כדי שדיברת עכשיו, חשבתי שאם יש עוד דבר אחד שאנחנו באמת נצטרך לנרמל כאן, זה יחס בין עובדים ומעסיקים, עובדים ומגייסים, משהו מאוד משמעותי וחשוב בעיניי. חברות שבאמת רואות בעובדים בני אדם, לא מחפש עכשיו סיסמאות כמו כולנו משפחה וכו', אנחנו באים לעבוד בסוף וזה בסדר, לא צריך משפחתיות, לא צריך... יש לנו את המשפחה שלנו, אין צורך במשפחה נוספת, אבל בהחלט צריך יחסים ולטפח את ההון האנושי, ולהבין שזה השקעה, להבין שבאמת מדובר כאן באנשים, אתה יודע, פרנסה, העבודה זה משהו שמשפיע על היומיום שלנו. לפעמים מגיעים אליי לקוחות בפן של הייעוץ קריירה, שאני רואה אותם שבורים לחלוטין ממה שהם חווים מהעבודה. זה יכול לגרום להשפעות קריטיות במהלך היומיום שלהם. כלומר, זה יכול להכניס אותם לדיכאונות אם יש התעמרות בעבודה, אם הם מדרים אותם מתפקידים שהם היו רגילים לעשות, אם מדברים אליהם בצורה לא יפה. אתה ממש רואה אנשים סופר מוצלחים, מאוד אינטליגנטים, אנשים טובים, שהם הופכים להיות קבועים, וזה הופך להיות לגורם משפיע על כל היומיום שלך, על הזוגיות, על ההורות, על החברות, על המקום הזה שאתה כבר לא מעריך את עצמך. ומכאן אחר כך לקחת ולהעיף את זה בחזרה קדימה, לטפל בכל המשבר הזה שקורה להם, הוא לא פשוט. זה חתיכת תהליך. ואנשים שמדברים עם עובדים שלהם צריכים להבין שמדובר כאן בדיני נפשות. ואני מקווה שאנחנו ניגע גם בעולם הזה בכל מה שקשור לפיטורים וכל מה שקשור להחלפת עובדים. יש דרך לעשות כל דבר. יש התנהלות. אני חושב שגם ההעסקה עצמה, אני יכול להגיד שאחד הכובעים שלי, אני עושה המון פעמים הפקות אירועים, ואחד הדברים שתמיד היה חרה לי שם, אז בגלל שזה המון פעמים עובדים זמניים, אנשים שמגיעים אפילו ליומיים שלושה, חלק מהאלה שבעצם היו המפיקים, המפיקות, היה להם יחס כל כך מזלזל, שהיינו מפסיקים לעבוד עם חברות מסוימות בגלל זה. עכשיו, כאילו אנשים אומרים, מה, לא חבל על הכסף וכו', אנחנו בסוף, אומנם העובד מגיע לעבוד איתך 3 ימים, אבל איתי הוא יכול להיות גם 4 ו5 שנים. אני חושב לך שבתחום הזה, שזה עבודות זמניות, יש לי גם אנשים ש6 ו7 ו8 שנים עדיין עובדים איתנו, כי
היחס וההבנה שהאדם שמולך בסוף הוא בן אדם ויש לו צרכים, רגשות, כאבים וכן הלאה, הוא משהו של רוב, אני לא אגיד רוב, הוא משהו שהמון פעמים לא סופרים אותו. ואחד השינויים שבעיניי הכי דחופים כאן, זה באמת כל הסיפור הזה של איך מעסיקים. איך אני מעסיק אנשים בצורה שהיא טובה ומיטיבה, כי בסופו של דבר זה חוזר אליי. ואני יכול להגיד שגם במקרה ההפוך, בתקופות היו לי גם תקופות פחות טובות או מוצלחות, שאיכשהו זה השפיע על כל העסק, על כל האנשים שהיו מתחת, זה היה ממש ממש מורגש. זאת אומרת, האנשים לגמרי, פתאום כל ההתנהלות ביני לבינם הייתה שונה, ואנשים שהיו מדברים איתי בצורה מסוימת ביום יום, פתאום השיח שלהם כלפי היה שונה, לפעמים זה אפילו בעל כורחי לצורך העניין, אבל עדיין הייתי צריך לפחות לשקף את הדברים בצורה נכונה יותר, כדי לא להביא את כולנו לשם. וזה משהו שאני ככה, בין כל הדברים שאני מקשקש לי פה בצד, אני חושב שזה באמת נושא ששווה מאוד לגעת בו. כי... אתה יודע מה, זה אפילו פשוט. זה כל כך פשוט לעשות את זה, וזה יכול להתחיל החל מתהליך כזה שאתה מקבל קורות חיים ממישהו, שאתה יודע כבר מה השם שלו, לא דרך הפורטלים, שאז זה קצת יותר קשה. אבל אם מישהו כבר שלח לך מייל באופן אישי, אתה יכול להגיב לו. אני יכולה להגיד לך ברמה האישית שלי, כשאני נתקלת בלא מעט קורות חיים, ואני נותנת פידבקים לאנשים. זה נכון שזה לוקח את הזמן, אבל אני חושבת שזה משהו שלי יכול לקחת לפעמים דקה אחת, יכול לשנות לו מהלך מטורף מבחינת התפיסה שלו. קבל ממש אפילו משהו מהיום. התקשרתי למישהו ככה, כי ראיתי את קורות החיים שלו, ואז אמרתי לו, אתה יודע מה, זה לא משנה אם אתה ואני נמשיך הלאה או לא, אבל כמה תיקונים קטנים שאתה צריך לעשות בקורות החיים שלך, והם יעשו את כל ההבדל. אתה יודע כמה תודה קיבלתי על האמירה הזאת שמבחינתי obviously, עכשיו תחשוב על זה שכמה מגייסים רואים קורות חיים ויכולים לתת את התגובה הקטנה הזאת. לא צריך ללכת ישר לרוץ ולהציע עכשיו בוא אני אשפץ לך את הקורות חיים ב1,000 שקל. אפשר לבוא ולתת את הניואנסים הקטנים, ואני לא אומרת, כולנו עובדים לשם הפרנסה בסופו של דבר, אבל אתה יודע, כשיש לנו את כמה נקודות, את הטאצ'אפים הקטנים האלה שאנחנו יכולים לעשות, למה לא? השינויים האלה בדיוק מתחילים מכאן, מזה שאנחנו מקבלים קורות חיים ומגיבים, בזה שבן אדם מתראיין ולא משאירים אותו על האש במשך שבועיים שהוא אוכל את עצמו, כי לא כולם יודעים להרים טלפון ולהגיד מה קורה. יש כאלה שבאמת מתוך נימוס שהם התרגלו אליו, אז הם לא נעים להם לפנות והם מחכים לתשובה. תתקשרו, תשלחו בחזרה הודעה, לרוב אתם כבר יודעים את התשובה באותו יום, אם זה מתאים או לא מתאים, מקסימום יומיים, 3, אז תגיבו, מצטערים, אנחנו מחליטים שלא להתקדם, כי, וגם להראות את הסיבות האמיתיות, כדי שבן אדם יוכל להשתפר הלאה. אגב, גם כאן זה איזשהו סיפור בפני עצמו, לא... הרבה פעמים אני רואה מועמדים שחושבים שנותנים להם את כל התגובות הגינריות האלה. בחלק מהמקרים, אלה באמת הנסיבות. יש מועמדים אחרים שמתאימים יותר. זה לא כי אתה לא טוב, זה לא כי באמת אתה צריך לתקן משהו, זה כי אין התאמה מלאה, וכשמסתכלים על התאמה, מסתכלים במכלול מאוד מאוד גדול, גם ברמת ה-DNA של החברה, גם ברמת המקצועיות, גם ברמת הכימיה עם המעסיק עצמו. יש מכלול הרבה יותר גדול רק אם אתה מקצועי או לא מקצועי. אבל אפשר לתת את הכיוון, אפשר לתת את המענה קצת יותר. הרי בן אדם השקיע בך כבר בראיון, בן אדם כבר ישב אצלך, תן לו את האינפוט בחזרה. כמה זמן זה לוקח? פחות מדקה, באמת פחות מדקה. אז הלוואי רועי, באמת אני מאוד מאוד מקווה, ואני גם מאוד מאמינה אגב, שברגע שאנחנו כמה שיותר נחפור לאנשים בראש על צורת ההתנהלות שצריכה להיות ועל דרך ארץ, בסופו של דבר זה דרך ארץ והשינוי יגיע, אני מאוד מאוד מאמינה בו. תראי, קודם כל אני כבר יכול להגיד לך כאילו, התחושה הכללית היא שזה כבר משתנה, המודעות מאוד מאוד גדלה וחברות מבינות שזה גם בסוף תורם להן כשמישהו ככה ממליץ על הדרך, על התהליך, נותן איזו מילה טובה ברשתות, בעיקר בלינקדין, ככה על החוויה שהוא עבר. אני חושב שרוב החברות היום מבינות שזה שווה את זה.
אז בסך הכל, כמו שאת אומרת, זה עוד דקה, ואני בטוח שיש היום גם פתרונות קצת טכנולוגיים אולי שיכולים לתת כלים יותר מהירים לעזור והכל, אבל בסוף באמת העניין הזה של לדעת להתייחס לבני האדם שהם מגיעים מולך, בין אם כמועמדים ובטח ובטח אם כרגע אחר כך כסחירים, העניין הזה של לבוא ולתת את היחס הנכון, לא שצריך איזה יחס מיוחד, לא צריך פה עכשיו איזה להמציא נהלים ותהליכים. להתייחס בסוף כמו שבני אדם, כמו שאתה רוצה שיתייחסו אליך. זה משהו שאני חושב שבאמת יהיה שווה שניגע בו פה, וככה אולי נצליח להזיז עוד קצת דברים בעולם. רנה, זה רק מפגש ראשון, וזרקנו כבר כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה רעיונות, באמת, זה דברים שהם בוערים בי ובוערים בך, ואני חושבת שאנחנו מסתכלים בסופו של דבר על תהליכים, ואנחנו מבינים איזה דברים אפשר לשפר, וזה לא לוקח הרבה זמן, וזה לא משהו שהוא קשה, ועכשיו אתה צריך להכניס מהנדסי, לא יודעת מה, מהנדסים מוחיים כדי לתקן ולשפר את התהליכים. זה באמת דברים שאמורים להיות בבייסיק שלנו, א' ב' מבחינת התנהלות והתנהגות, וכל עולם הגיוס יכול להיראות אחרת, ויותר מזה, מעסיקים גם יכולים להרוויח בענק מהאנשים שיגיעו, כי אנשים יהיו מחויבים. אני יודעת שהיום הרבה מאוד מעסיקים מפחדים מכל התנודתיות הזאת של מועמדים שהגיעו אליהם, שיציעו להם עוד איזה 1,000 שקל לכאן, עוד 1,000 שקל לכאן, וכאילו הם כבר יעברו למקום הבא. ואז רגע, מה שווה לי להשקיע? אז לא. ההון האנושי זה מקום ששווה מאוד מאוד להשקיע, וביני לבינך, אני חושבת על זה שאם נגיד נמצא אצלך עכשיו עובד טוב, ואתה לא שומר עליו, אחר כך כל תהליך הגיוס הבא יעלה לך הרבה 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 יותר מאשר לשומר אותו. ופה עניין שלפעמים העלאה בשכר שמעסיקים מעכבים ולא נותנים, אחר כך הזמן והעלות גיוס עצמה והעלות ההכשרה עולה הרבה הרבה יותר מאשר לשמר את הבן אדם. אני מסכים, אני אקח את מה שאמרת על התהליך עצמו. לפעמים, אתה יודעת, ככה אשתי היא גם מגייסת, ואחד הדברים שהיא ככה מאוד חובה המון פעמים, זה אנשים שהגיעו אליה למטרות גיוס, לא צלח או באמצע הדרך נפלו או לא משנה מה, ובגלל היחס הם המשיכו כמובן להפנות אליה אנשים. גם כשעוד היא עבדה איתי בזמנו בתוך העולמות האלה של העבודות היותר זמניות, היו לנו המון מקרים של אנשים שלא הסתדר בסוף העבודה בינינו, אבל הם לא הפסיקו לשלוח לנו לידים של חברים וחברות ואנשים שהם מכירים, רק כי התהליך היה מאוד מאוד נעים להם, והם ראו שיושבים מולם בני אדם שהם באמת מנסים, לא תמיד מצליחים להיות הכי בסדר עם כולם, אבל באמת מנסים ובשואפים להתנהג כמו בני אדם. אני חושב שזה בסוף הביא אותנו למקום שהזמן והעלויות הגיוס שלנו צומצמו מאוד, כמעט כל אדם שעבר איתנו תהליך, בסופו של יום רצה באיזשהו אופן לעזור, שזה משהו שהוא מאוד ככה מומלץ בעיניי. אני אגיד שגם, אמרתי קודם למילה טכנולוגיה, ועוד ואני בעיקר בסוף פונה דווקא למגייסים, אז אני אספר שאני חושב שהעולם הטכנולוגי, במיוחד עם כל ה-AI היום, הולך להקל עליהם עוד יותר תהליכים. גם אם זה קצת לייצר אוטומציות, אפילו אם זה כאילו אוטומציה של סירוב לקבלה לעבודה, היא פתאום באמצעות AI יכולה להיות הרבה פחות גנרית ופחות כזה, כאילו נראית לו טוב מהצד של המועמד. אני חושב שאנחנו הולכים לעולם שיפנה המון זמן למגייסים ולמגייסות, ככה להתעסק באנושיות, בזכות טכנולוגיה, בזכות AI, פתאום להיות אנושיים יהיה להם מאוד קל, כי כל מיני תהליכים כאלה שהיום אני בטוח שאנשים עושים וזה עדיין משעמם אותם, או כזה חזרתיות של שליחת מיילים, קריאת קורות חיים, כל מיני דברים כאלה. אנחנו כבר נמצאים בעולם שבו הבינה המלאכותית עושה חלק מהעבודה במקומנו, וזה רק ילך וישתכלל, מה שיפנה לנו זמן באמת להיות בעצמנו בתוך התהליכים עד הסוף, ולהביא
שוב, גם תחושה למועמד הרבה יותר טובה, וגם תוצאות הרבה יותר טובות בסוף, כי אני כמגייס, פתאום יש לי זמן לשבת רק על המהות שלי, על העולם הגיוס, על הפר אקסלנס על הגיוס, ולא להתעסק במנהלה מסביב. יש לי תחושה שככה, השיח על איך נכון בתוספת הטכנולוגיה שכבר קיימת וזאתי שעוד תצוץ בהמשך, יכולים להביא אותנו לעולם מאוד מעניין. בכלל, ומלא אנשים מעניינים, וכל הנושא הזה הוא באמת מרתק. אני יכולה לדבר על זה שעות. יהיה לנו מלא על מה לדבר. אז זה בטוח, זה בטוח. אנחנו גם באמת, כמו שאמרנו, גם הולכים להביא לפה מגייסים, מגייסות, אנשים שעברו תהליכי אולי גיוס מעניינים, גם לחפש קצת מועמדים שיש להם מה לתרום לשיח. גם מנהלים בכירים שגם יספרו מה הדברים שחשובים להם, האנשים שהם מגייסים אותם, למה הם בוחרים דווקא את הפונקציה הזאת ולא מישהו אחר שיש לו את אותם נתונים כביכול, מה גורם להם לבחור כך ולא אחרת. יש כאן עולם שלם ומטורף, ווואי, לדעתי זה יכול להימשך לנו שנים, הפודקאסט הזה. אז יאללה, אני כבר סגרתי לעצמי ביומן את 5 שנים הקרובות. מעולה. אבל רק בואי נבטיח משהו אחד לעצמנו, ומזה גם זה ישפיע על הצופים. ישתי לי קפה תוך כדי הפודקאסט, בואי נשתדל שזה יהיה עם בירה. בירה? כן, בירה. אני לא בטוחה שאני עדיין שקולה, אבל סבבה. זה בדיוק הסיבה שאני רוצה הכי מעניינים שיכולים להיות. זה בדיוק הסיבה שאני רוצה שנעשה את זה עם בירה, שיהיה יותר קצת מצחיק. סגור, יש המלצה על בירה שככה לשתות שלא... אני ארגן לנו איזה נותן חסות מעולם הבירות, שידאג לנו. ככה, לפני כל שידור נקבל משלוח, ונצטרך לגמור את כל הבירה במהלך השידור, ואז ככה לקראת הסוף. זה יהיה... גם סתם בירה חמוד כזה. כן, כן, יכול להיות נחמד. יש לי כבר איזה נותן חסות או שניים פוטנציאליים בראש, אני אבדוק את זה. מדהים. בכלל מחכה לבאות אז. האמת היא שאני כבר לאחרונה פחות בבירות, יותר בערק עם לימונדה, אבל בסדר, אנחנו ניתן איזה שם קוד כללי. בירקדה. כן, כן. אז מה, תצפו בנו, אנחנו נעלה את זה לספוטיפיי? אנחנו נעשה ספוטיפיי, נעשה יוטיוב, נעשה... כמובן בפייסבוק, אנחנו ניקח פה כל מיני קטנות ונשים אותם בפייסבוק, בטיקטוק, בכל מיני מקומות כאלה כדי למשוך אנשים להקשיב לנו. אני מקווה שאנחנו בכלל מעניינים, את יודעת. כן, ותגיבו לנו איזה נושאים מעניינים אתכם בעיקר, על מה הכי הייתם רוצים שאנחנו נדבר. מעולה. ואם יש לכם רעיונות לשמות. אני בינתיים בסדר עם עולם העבודה, את קשה מדי איתנו. אני לא קשה, אני פשוט מאפשרת לאנשים להיות חלק מהיצירה הזאת, זה הכל. אתה רואה, דיברנו על נטוורקינג, דיברנו על שיתופי פעולה, אז הנה, כשאתה מרגיש בתוך משהו, אתה גם הרבה יותר נהנה מזה. אני מסכים. נראה לי שסיימנו להיום. אני חושבת, היה לי כיף איתך, כרגיל. פרק ראשון, קצת יותר מחצי שעה, זה בסדר גמור. ניפגש ככה בפרק הבא, עם אחד מהמגייסים ומגייסות המעניינים בישראל, וככה שיהיה לנו אחלה יום. אמן, אמן, שיהיה שבוע מבורך. שבוע. ביי ביי.